אז מה שלומך בחופש הגדול? האם את מצליחה לקיים את שגרת האימונים והתזונה שאת נהנית ממנה בשגרה? ואם לא, אז את לא לבד. וכאן אני רוצה לתת לך מספר טיפים מחשבתיים, אסטרטגיות, בשביל שכן תוכלי לשמור על עצמך במיטבך, גם כשאנחנו מחוץ לשגרה, כשאנחנו בחופש הגדול, הילדים בבית, ואנחנו לא ממש מצליחות לעשות את כל מה שאנחנו רגילות ואוהבות, ולפעמים מרגישות שאנחנו רודפות אחרי זנב של עצמנו. וכולם שותים לנו את הזמן. אז חשוב להבין שהזמן הזה, לנסות לקיים דברים שאנחנו עושות בשגרה, זה לא ישים ולא ריאלי, זה כבר מוריד מאיתנו את מפלס הלחץ והעומס. וכן, זה ההזדמנות לחשוב על אסטרטגיה אחרת, לעשות את המינימום הנדרש בשביל לשמור על עצמנו במצבנו. וזה אומר פרקטית, במקום אימון של 20-30 דקות, לעשות סט אחד או שתיים שיעזור לנו ככה להרגיש שאנחנו ממריצות את הדם, שומרות על השרירים, שומרות על החוזק, על הגמישות. לעשות 10 דקות במקום 20, הכל בסדר. יש בתוכנית שלי אימונים, אימוני כוח, אימונים מחזורים של 6 דקות, שאפשר לעבוד יופי על כל הגוף, במקום האימונים שהם ברגיל 20 דקות. או אימוני מוביליטי של רבע שעה במקום המערך המלא של 45 דקות, אני קוראת לזה נועל מקוצר. לעשות את הנועל המקוצר בשביל להרגיש שעשינו, זה יותר טוב מלהתבאס שלא עשינו שום דבר, נכון? ואפשר לעשות דברים, לשלב יחד עם הילדים, נכון שזה יותר מאתגר, אבל לעשות כל מיני משחקי כושר, תחרויות, שגם את זה העליתי לאחרונה לערוץ היוטיוב ולאינסטגרם שלי, תרגיל של כוח ואירובי שאפשר לעשות יחד עם הילדים. זה ממש עובד נהדר וזה זמן איכות, ואפשר לזוז בזמן הזה ולעשות יופי של תרגילים. דבר נוסף מבחינת תזונה, פשוט לשמור על הבסיס של הבריאות שלך. זאת אומרת, לאכול את הירקות והפירות בתחילת הארוחה, לשלב את החלבונים, חלבונים הפשוטים והטובים, כמו ביצים, בשר, דגים, טופו למי שטבעוני, וכל מיני פתרונות נוספים למי שצמחוני הטבעוני, השומנים בריאים והפחמימות הנכונות והבריאות בכמויות הנכונות לך. כל זה יאפשר לך להגיע לסיום של החופש הגדול, ובעזרת השם את תחזרי לשגרה עוד מעט, ותחזרי לאימונים שאת אוהבת ולשגרה שעושה לך טוב מבחינת התזונה והכושר. אז הכל יהיה בסדר ואת תהיה בסדר, ומה שחשוב שאת תהיה רגועה ונינוחה. וכן, אפשר לעשות למשל לקום כמה דקות קודם, לפני שכל הבית מתעורר, ולעשות את הדברים שעושים לך טוב מבחינת התזונה, מבחינת הכושר, מבחינת התרגילים. לא תמיד זה מתאים, כי שנת הלילה זה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ולא כדאי להחסיר בשעות שינה, שזה בעצם התמיכה בגוף שלנו, במערכת החיסון. אז כן, אם זה מתאים לך, אפשרי לקום כמה דקות קודם ולעשות את המערכים. ואם לא, באמת האסטרטגיה של לעשות את המינימום הנדרש בשביל לשמור על עצמך, הנועל המקוצר, המערכים המקוצרים, סט אחד או שתיים במקום האמון המלא, או משחקי כושר עם הילדים, ולעשות את הדברים כשמתאפשר, לחשוב מחוץ לקופסה, זו האסטרטגיה שאני מציעה. וכמובן ניפגש באימונים, אני מזמינה אותך לתוכנית שלי וואו יור בד, אימוני כושר ותזונה דיגיטלית, שתעזור לך לשמור על עצמך במיטבך בכל מקום בעולם, בכל גיל, להיות חטובה, בריאה, חזקה ובכושר, עם אימונים ביתיים קצרים ואפקטיביים ותזונה בריאה וטעימה. אז שיהיה לך חופש הגדול נעים וכיפי ומטיב ומנוחה לגוף ולנפש.
ואנחנו ניפגש באימונים. כאן הייתי אני, ג'ני, עם בלוג הכושר של ג'ני. וואו, יור בדי. נשיקות וחיבוקים, וניפגש באימון.